ערב טוב לכל הצופים, שמי אבי שושני, אופטומטריסט ראשי של יחידת הרפרקציה במרכז הרפואי שערי צדק, ואני שמח להמשיך היום עם וובינר נוסף לקהל הרחב, עם מיטב מומחי העיניים של שערי צדק, ולהגיע אליכם דרך הרשת, הישר למסכים, כאלה תקופת המגפה בה אנו חיים, ותקווה למפגשים פרונטליים בהמשך הדרך אצלנו בבית החולים. מטרת ההרצאות האלו היא לתת לכם את ההזדמנות להכיר טוב יותר את העיניים שלכם, כך שבמידה וגיליתם שיש לכם התחלה של קטרק, בזמן שהלכתם לבדק אצל האופטומטריסט, או כשרכשתם משקפיים, או בדרך אחרת, ואתם טועים מה צריך לעשות עכשיו, אז הגעתם למקום הנכון, היום הוובינר יהיה בנושא קטרק. מחלקת העיניים במרכז הרפואי שערי צדק, אינה מהמחלקות המובילות בישראל, ובעלת מכשור מהמתקדמים ביותר בעולם. במחלקה מטופלים עשרות אלפי אנשים מדי שנה, ומבוצעים אלפי ניתוחים מסוגים שונים, כמו כן קטרק, וזאת על ידי מומחי עיניים מהשורה הראשונה. לפני שנתחיל, את השאלות שלכם ניתן להעלות בצ'אט, כבר במהלך ההרצאות, ואנחנו נשתדל לענות על כמה שיותר מהן, ולאלה שלא הספקנו, אז תהיה אחר כך גם כן שיקופית עם פרטי יצירת הקשר שלנו, אפשר ליצור קשר במייל, בטלפון או בוואטסאפ. אז אתם מוזמנים להתרווח עם כוס הקפה שהכנתם, ההרצאה הראשונה תהיה של פרופסור דוד צדוק, מנהל מחלקת העיניים. פרופסור צדוק אינו רופא עיניים מומחה, בעל שם עולמי ומוניטין של מעל 20 שנות ניסיון. בחלק מתפקידיו הקודמים כיהן כיושב ראש איגוד רופאי העיניים וכיושב ראש החוג הישראלי לקרנית באיגוד רופאי העיניים הישראלי. פרופסור צדוק אינו מומחה קרנית למחלות פני שטח העין וקטרקט. מבין תחומי עיסוקיו הרבים נמנים ניתוחי לייזר להסרת המשקפיים, טיפול ביובש בעיניים, דלקות עיניים אלרגיות, טיריג'יום, ניתוחי קרנית, השתלות קרנית מכל הסוגים, וכמו כן ניתוחי קטרקט מורכבים והשתלת עדשות מתקדמות. הרצאתו תהיה על ניתוח הסרת עירות. בבקשה. שלום, שמי פרופסור דוד צדוק, אני מנהל מחלקת העיניים במרכז הרפואי שערי צדק. בהרצאות היום תקבלו את כל המידע הדרוש לכם על מנת לקבל החלטה מושכלת לפני ניתוח קטרקט או ניתוח הסרת עירות. אז נתחיל בתיאור קצר איך העין עובדת. האור חודר לעין דרך הקרנית, החלק השקוף הקדמי של העין, הקרנית שוברת את קרני האור ומכנסת אותן דרך האישון אל הצ'אט העין, שממקדת את קרני האור על הרשתית. על הרשתית אנחנו מקבלים נקודה שהיא נקודה חדה, וזו הדמות שאותה המוח מאבד. העין שלנו למעשה היא כמו מצלמה משוכללת שיש בה את הקרנית, הקרנית והעדשה שבתוך העין, אלה העדשות של המצלמה, והרשתית זה למעשה הסרט צילום של המצלמות הישנות או לוח החיישנים של המצלמות בטלפונים הניידים שלנו. אז קטרקט זו החירות של הצ'אט העין. המילה קטרקט באה מהשפה הלטינית, היוונים הקדומים חשבו שבמוח יש מים והמים נוזלים לחלק התחתון של הגוף שלנו, והם יוצרים את המראה הזה של הקצף הלבן, ומשם הגיע גם המילה קטרקט, יש אגמים שכך נקראים בקנדה. העדשה בתוך העין מתאחרת בתהליך טבעי של הזדקנות, בדיוק כמו שהאור שלנו מתכמת והשיער שלנו מלבין. ככל שהעדשה מתאחרת, אז חדות הראייה שלנו פוחתת ומופיעים תסמינים שונים המשפיעים לנו על איכות הראייה. אנחנו נולדים עם עדשה שקופה לגמרי, וככל שהשנים חולפות, העדשה בתוך העין מתאחרת. אפשר לראות פה בטבלה שבגיל 70 העדשה כבר די אחורה וצהובה, ובגיל 90 העדשה כבר הופכת להיות אדמדמה. השינוי הזה בגוון של העדשה גם משפיע מעבר לחדות הראייה שלנו על איכות הראייה ועל ראיית הצבעים. תסמיני הקטרקט הם באים לידי ביטוי עקב שינוי בצבע העדשה. במצב התקין העדשה שקופה,
העדשה הטבעית של העין מתאחרת, וכאשר היא מתאחרת, האור עובר, מתפזר בתוך העדשה, והתסמינים שלנו הולכים ומתקדמים. התסמינים האלה יכולים להיות תחושה של ירידה בראיית צבעים, טשטוש ראייה, כפל ראייה, והפרעה בראיית לילה, הפנסים נראים עם קרניים. כאשר יש ירידה באיכות הראייה, מומלץ לעבור ניתוח להסרת הירוד. הרופא עיניים לא הוא קובע מתי עושים את הניתוח. את הניתוח קובע המטופל לפי התחושה שלו של עיבוד בחדות הראייה או באיכות הראייה. את האבחון עושה רופא העיניים במרפאה בשימוש במנורת הסדק. הבדיקה לאבחון קטרקט מתבצעת בהרחבת אישונים. רופא העיניים ירחיב לך את האישונים, יסתכל לתוך העין, יסתכל על הקרנית, יסתכל על העדשה, יבדוק עד כמה היא אחורה, יבדוק את הרשתית, לוודא שאין סיבות אחרות שגורמות לירידה בראייה. למעשה, לא ניתן להפוך את העדשה האחורה לשקופה בטיפול תרופתי. ולכן, הפתרון היחידי לטיפול בקטרקט הינו בעזרת ניתוח. כיום אין שום טכנולוגיה אחרת לפתור את הבעיה הזו. ניתוח קטרקט הוא אחד הניתוחים הנפוצים והבטוחים ביותר בעולם. מעל 15 מיליון ניתוחי קטרקט מבוצעים בשנה בעולם. בישראל זה בין 60 ל-70 אלף ניתוחי קטרקט בשנה. כאשר הניתוח הזה הוא ניתוח בטוח מאוד, שכיחות הסיבוכים היא נמוכה, בין 1-3% של סיבוכים, רובם סיבוכים קלים שניתן לפתור אותם. 95-98% מהמטופלים רואים טוב יותר לאחר הניתוח. ניתוח הקטרקט המודרני משתמש במכשיר שנקרא פקו-אמולסיפיקציה, בטכנולוגיה נקראת פקו-אמולסיפיקציה. הטכנולוגיה הזו פותחה על ידי קלמן ב-1967, בעודו יושב אצל הרופא שיניים שלו, הסביר לו הרופא שיניים איך הוא יכול לנקות לו את השיניים עם מכשיר שרוטט ומוריד את הלכלוך בלי לפגוע באמייל. קלמן חזר הביתה ופיתח את המכשיר שמאז ועד היום אנחנו משתמשים בו. המכשיר הזה עבר שדרוג ניכר במשך השנים, אבל בבסיס זו אותה הטכנולוגיה. המכשיר הזה, כמו שאתם רואים, זו מחט עדינה שמכניסים אותה לתוך העין. היא מרסקת את העדשה ושואבת את החתיכות שהיא ריסקה. וכל זה מתבצע דרך חתך זעיר. ניתוח הקטרקט מתבצע בהרדמה מקומית, בעזרת טיפות עיניים או איזה ג'ל על העין. החתך שעושים בדופן עין הוא חתך זהיר מאוד, בערך כ-2 מילימטר, אין כאבים, אין צורך להתאשפז, באים לניתוח, עושים את הניתוח וחוזרים הביתה. שיקום הראייה הוא מהיר למדי. לוקח יום, יומיים, שלושה, לעתים אולי קצת יותר, עד שרואים טוב. הניתוח מתבצע, כמו שאמרנו קודם, דרך חתך זעיר. אנחנו מורידים את הכיפה העליונה של קרום העדשה, ומכניסים את מכשיר הפקו לתוך העין, והמכשיר הזה, אתם רואים, הוא מרסק ושואב את חלקי העדשה. כאשר גמרנו לשאוב את חלקי העדשה, דרך אותו חתך זעיר אנחנו מכניסים עדשה מתקפלת, העדשה נפרסת בתוך קרום העדשה הטבעית, ולרוב לא צריך תפרים על מנת לסגור את החתך, חתך הגישה לתוך העין. אתם שואלים לגבי הלייזר בוודאי, אז הלייזר הוא מכשיר מדהים מבחינה טכנולוגית. המכשיר הזה נועד לעשות את הפתח בקרום הקדמי של העדשה בצורה מדויקת יותר. הוא יכול לרכך את העדשה שבתוך העין, והוא יכול לעשות את החתכים בקרנית. הדבר העיקרי עם הטכנולוגיה הזו זה שזה ממתג אותנו כמשתמשים בטכנולוגיות מאוד מתקדמות. האם אנחנו חייבים את הניתוח עם הלייזר? ממש לא. כי ניתוח הקטרקט, גם זה המשולב בו לייזר, הוא בדיוק אותו ניתוח כמו הניתוח הרגיל. אותם מכשירים בדיוק משתמשים בשתי צורות הניתוח. ההבדל הוא בלייזר שפותח את הקרום הקדמי של העדשה, בעזרת מכשיר הלייזר, בעוד הרופאים שלא משתמשים בלייזר פותחים את זה בעזרת מחט. בכל העבודות שפורסמו מדגימות ששתי הטכנולוגיות דומות מאוד.
כמו כל ניתוח, גם בניתוח הקטרקט יש סיבוכים, עד כמה שהניתוח הזה בטוח, עדיין צריך לזכור שאנחנו עוברים ניתוח, ולניתוח יכולות להיות בעיות, ביניהם זיהום תוך עיני, יכולה להיות דלקת תוך עינית, יכול להיות דימום תת לחמיתי, בצקת בקרנית, יכול להיות קרע של הקרום שמחזיק את העדשה, יכולה להיות בצקת ברשתית, קרע ברשתית, היפרדות רשתית, כל הסיבוכים האלה אפשר לטפל בהם, ואם מטפלים בהם בצורה טובה ויעילה, אפשר להגיע לחדות ראייה טובה בגמר תקופת ההחלמה. הניתוח הקטרקט הוא ניתוח שמאפשר, הוא ניתוח יעיל מאוד שמאפשר לחזרה לפעילות השגרתית כמעט מיד לאחר הניתוח. כמובן תמיד צריך להתייעץ עם הרופא המנתח. כדאי להימנע מפעילות שכרוכה בחשש לטראומה לעין, בכדי לאפשר לעין להבריא באופן מלא. מותר לעשות ספורט, מותר להתרחץ, לחפוף את הראש, לצפות בטלוויזיה, לקרוא, לטייל, לטוס. אסור להתאפר, אסור להרכיב עדשות מגע, ואסור להיכנס למאגרי מים כמו בריכות וים ומעיינות. כל זה על מנת להימנע מזיהום של העין והפצע הניתוחי. לאחר הניתוח יש להשתמש בטיפות עיניים משך כחודש ימים, זה בהתאם לרופא המנתח, צריך להגיע לביקורות על פי הנחיית הרופא, יכול להיות במספר ימים לאחר הניתוח שיהיה תחושה של אי נוחות בעין, עין אדומה, יהיה קצת טשטוש ראייה, יהיה סהר שמופיע בצד, הסהר הזה, סהר שחור, שמתרגלים אליו, ויכולות להיות הפרעות בראיית הלילה כמו סנבורים. לתופעות האלה של סנבורים והשער השחור בשדה הראייה, המוח מתרגל וזה פחות ופחות מפריע במשך הזמן. תמיד עולה השאלה אם הקטרקט יכול לחזור. חשוב לזכור כי במהלך ניתוח הקטרקט אנחנו משאירים את הקופסית העוטפת את העדשה הטבעית, ואנחנו משתילים את העדשה המלאכותית בתוך הקופסית של העדשה הטבעית. הקופסית הזו עלולה להתאחר במשך הזמן במצב שנקרא קטרקט משני. התופעה הזו גורמת לתסמינים של ירידה בראייה וסנבורים. חשוב להדגיש שזה לא קטרקט חוזר, מאחר וכבר הוצאנו את העדשה הטבעית, אלא זה קטרקט משני. הטיפול בתופעה הזו מתבצע בעזרת לייזר במרפאה. הלייזר חותך את הקרום של העדשה הטבעית שנותר בתוך העין, וחדות הראייה חוזרת לחדות הראייה שהייתה לנו טרם התפתחות הקטרקט המשני. תודה רבה על ההאזנה, פה יש טלפון ופרטי התקשרות אלינו לשערי צדק. תודה. אז תודה לפרופסור צדוק, וההרצאה הבאה שלנו תהיה של דוקטור עדי אבולעפיה, מנהל יחידת ניתוחי הקטרקט. דוקטור אבולעפיה עבר התמחות על בנושא ניתוחי קטרקט ועדשות תוכניות מתקדמות באוסטרליה, תחת הדרכתו של פרופסור גרם ברק. דוקטור אבולעפיה נחשב כמוביל דעה בינלאומי, משמש כיועץ לחברות מובילות בתחום הקטרקט, ושותף למחקרים רבים בתחום ניתוחי הקטרקט ועדשות תוכניות מתקדמות, ואף פיתח נוסחה על שמו, אשר משמשת מנתחי עיניים רבים מכל רחבי העולם. בנוסף הוא משתתף פעיל בכנסים בינלאומיים בתחום העיניים, והוא מוזמן באופן קבוע לסט הרצאות מרכזיות בכנסים האלו. כיום דוקטור אבולעפיה מכהן כיושב ראש החוג לקטרקט באיגוד רופאי העיניים בישראל, ומבין תחומי עיסוקיו הרבים נמנים ניתוחי הקטרקט המורכבים, השתלת עדשות הפרמיום, העדשות הטוריות, המולטיפוקליות, חישובי כוח עדשה להשתלות בניתוחי קטרקט, כולל חישובי עדשה מורכבים, כמו במטופלים אשר עברו ניתוחי לייזר להסרת משקפיים ועוד. הרצאתו תהיה על ניתוח הקטרקט כפרוצדורה משולבת לשיקום הראייה ותיקון אופטי. בבקשה. תודה רבה וערב טוב לכולם. בשנים האחרונות ניתוח הקטרקט עבר מהפך ושינה את פניו מניתוח שיקומי לניתוח שמשלב בתוכו גם תיקון אופטי. והמטופלים שלנו מצפים מאיתנו ובצדק, לא רק שנחזיר להם את איכות הראייה לאחר הניתוח, אלא שגם נפחית להם את התלות במשקפיים. עכשיו כדי להבין כיצד ניתן לתקן בעיות אופטיות בניתוח הקטרקט, אני רוצה לחזור שוב למבנה העין. כמו שפרופסור צדוק הסביר, העין היא מערכת אופטית. קרני האור המגיעות אל העין נשברות על ידי שתי עדשות ביולוגיות,
הקרנית, החלק הקדמי השקוף של העין, ועד שעת העין. משם הן ממשיכות בדרכן אל הרשתית, והופכות לאותות חשמליים אשר מועברים למוח. בכדי שתתקבל תמודה חדה, קרני האור צריכות להתלקט באופן מדויק על גבי הרשתית, אבל לא כל העיניים בנויות בצורה אופטימלית. למשל, עין עם מערכת עדשות עם כוח גדול מדי, תגרום לשבירה חזקה מדי של קרני האור, והן תתלקדנה לפני הרשתית, ותתקבל תמונה מטושטשת במוח. הדבר מוביל למצב שנקרא מיופיה, או בעברית, קוצר ראייה. במצב זה יש להרכיב משקפיים עם עדשות מינוס. לעומת זאת, בעין עם מערכת עדשות שהיא חלשה מדי, קרני האור תתלקדנה מאחורי הרשתית, מצב הנקרא היפרופיה, או בעברית, רוחק ראייה. כדי לתקן זאת, יש להרכיב משקפיים עם עדשות פלוס, אשר מרכזות את קרני האור. בעיה אופטית נוספת יכולה לנבוע מקרנית אשר איננה עגולה ככדור, אלא אליפטית בדומה לביצה. במצב זה קרני האור תתנקדנה לשני מוקדים ושוב תתקבל תמונה מטושטשת במוח. המצב הזה קרוי אסטיגמטיזם ומתוקן בעזרת עדשות משקפיים בעלות צילינדר. עכשיו נחזור לניתוח הקטרקט. בניתוח אנחנו מסירים את העדשה האחורה ומשתילים במקומה עדשה מלאכותית בכוח אותו אנו בוחרים. ובעצם אנחנו יכולים לשלוט את המערכת האופטית. המצב הזה פותח בפנינו חלון הזדמנויות לתקן בעיות אופטיות, מהן סובלים המטופלים, ללא קשר בעצם לניתוח הקטרקט עצמו. עכשיו אתם בוודאי שואלים את עצמכם, איך סרט של מטוסי קרב ממלחמת העולם השנייה קשור לניתוח הקטרקט? אז בעבר לא היה נהוג להשתיל עדשות תוכניות לאחר ניתוח הקטרקט, והמטופלים היו נאלצים להרכיב משקפיים עם עדשות עבות ומגושמות בכדי לראות. בעצם המסע שלנו מתחיל בשנת 1949, אז הרולד רידלי, אשר שירת כרופא עיניים בחיל האוויר הבריטי, שם לב כי טייסים שנפצעו בעיניהם ברסיסי זגוגיות המטוסים, לא פיתחו תגובה דלקתית. ובעצם מה שהוא עשה, הוא הכין עדשה מאותו החומר, אותה הוא השתיל בסיום ניתוח הקטרקט. ובהמשך הוא אף קיבל תואר סר ממלכת אנגליה עבור תגלית זו. כך בעצם נראית העדשה אשר אנחנו משתילים היום, כאשר אחד האתגרים המורכבים אשר עומדים בפנינו הוא חישוב כוח העדשה האופטימלית לכל מטופל. ואנחנו עושים זאת בעצם בעזרת מכשירי הדמיה משוכללים, אשר מודדים את חלקי העין השונים בדיוק מרבי. אחר כך אנחנו מזינים את הנתונים הללו אל תוך נוסחאות חישוב מתקדמות. כאשר היום יותר ויותר מהנוסחאות הללו מבוססות על בינה מלאכותית, תוך שימוש בבסיסי מידע ענקיים. ואני גאה לומר כי צוות המחלקה שלנו היה שותף בפיתוח אחת הנוסחאות המובילות בתחום זה. חשוב לציין אבל כי תוצאות עדיין לא מושלמות, וכי הסטנדרט העולמי עומד על סטייה של עד כחצי מספר או דיופטר בכ-80% מהמטופלים. אבל במרכזים מובילים בתחום הזה כמו אצלנו, ניתן להגיע לתוצאות טובות יותר. לאחרונה אנחנו פרסמנו מחקר בו הדגמנו כי ניתן להעלות את רף הדיוק עד ל-95% מהמטופלים, וזאת תוך שימוש במכשירי מדידה מתקדמים ובדור השלישי של הנוסחה אשר מבוססת על הבינה המלאכותית עליה דיברנו קודם לכן. טכנולוגיה נוספת שהתפתחה מאוד בשנים האחרונות ועוזרת לנו מאוד בהפחתת התלות במשקפיים לאחר ניתוחי הקטרקט היא בתחום של ייצור העדשות המתקדמות. עדשות אלה מוכרות לרבים מאיתנו בשם עדשות פרימיום, שזה שם מסחרי. הן כוללות שני סוגי עדשות עיקריים, עדשות טוריות עם צילינדר לתיקון אסטיגמטיזם, ועדשות מולטיפוקליות להפחתת התלות במשקפיים. אז בואו ונתחיל ונדבר על אסטיגמטיזם ועדשות טוריות. בעצם אסטיגמטיזם הוא מצב נפוץ באוכלוסייה, בו הקרנית, החלק הקדמי השקוף של העין, איננה עגולה כמו כדור, אלא אליפטית בצורה של ביצה. המצב הזה גורם לטשטוש ראייה, אותו אנחנו מתקנים לרוב בעזרת עדשות משקפיים עם צילינדר. עכשיו, ניתוח הקטרקט לא מתקן את האסטיגמטיזם, ולכן במידה שאתם סובלים מהאסטיגמטיזם, קרוב לוודאי שלאחר הניתוח תאלצו להרכיב משקפיים עם צילינדר. היום יש אפשרות לתקן בזמן ניתוח הקטרקט גם את האסטיגמטיזם. ניתן לעשות זאת על ידי חתכים בקרנית, או בצורה טובה יותר על ידי השתלת עדשה מיוחדת שקרויה עדשה טורית, עליה מוטבע צילינדר בדומה למשקפיים.
הדשה הזאת מותמת לכל מטופל באופן אישי, ומושתלת בזמן ניתוח הקטרקט במקום הדשה הסטנדרטית. בסיום הניתוח, המנתח מחייג את ההדשה לציר המתאים, כך שהצילינדר בהדשה מפחית את האסטיגמטיזם. קביעת הצילינדר האופטימלי במהלך הניתוח יכולה לעשות בכמה דרכים. ישנה את השיטה הידנית הישנה, בה המנתח מסמן את ציר היחוס לפני הניתוח בעזרת עץ סימון. אבל היום קיימות טכנולוגיות חדשות מדויקות יותר, כמו המערכת שאנחנו משתמשים בה בשערי צדק. המערכת הזאת כוללת מיפוי של כלי הדם בעין לפני הניתוח, והקרנה בזמן אמת של הציר המתוכנן ישירות אל תוך עיניות המיקרוסקופ של המנתח. עכשיו, כדי להשיג תוצאות טובות עם העדשות התוריות, נדרשת מדידה אמינה ומדויקת של כוח וכיוון האסטיגמטיזם, ושימוש במחשבונים עם נוסחאות מתקדמות. וגם כאן אני גאה לומר שצוות המחלקה שלנו מעורב בפיתוח נוסחה כזאת, אשר נמצאת בשימוש במחשבונים רבים אלה. עכשיו שאתם יודעים הכל על אסטיגמטיזם ועדשות תוריות, אני רוצה לעבור ולדבר על זוקן ראייה ועל הקשר שלו לניתוחי הקטרקט. בגיל צעיר, עדשת העין נגבישה ביותר ומאפשרת לנו לשנות את מיקוד הראייה בצורה אוטומטית מרחוק לקרוב. עם השנים חלה ירידה הדרגתית בגמישות העדשה, היא הופכת לקשיחה יותר, דבר שפוגע ביכולת המיקוד שלה לקרוב. המצב הזה מכונה פרסביופיה, או זוקן ראייה בעברית. הדבר הזה מתבטא לרוב בעשור החמישי לחיים, ומתאפיין בראייה מטושטשת של עצמים קרובים, וצורך להרחיקם בשביל לראות טוב יותר. במהלך ניתוח הקטרקט, אנחנו משתילים עדשה תוך עינית מלאכותית. עדשות האלה הן לרוב עדשות סטנדרטיות, מונופוקליות בעלות מוקד אחד, הן קשיחות ודומות למצב העדשה בזוקן ראייה, והן אינן יכולות לספק את היכולת לראות הן לרחוק והן לקרוב ללא משקפיים. אם נכוון את המטופל שהוא יראה טוב לרחוק, הוא יזדקק למשקפי קריאה לאחר הניתוח. וההפך, אם נשתיל עדשה שמכוונת לקרוב, הוא יזדקק למשקפיים למרחק. בחיי היום-יום שלנו, רובנו משתמשים בשלושה מוקדי ראייה עיקריים. רחוק, טווח ביניים וקרוב. נהיגה וצפייה בטלוויזיה הם דוגמאות למוקד ראייה לטווח רחוק. מחשב וטלפון הם דוגמאות לפעילויות לטווח ביניים. וקריאה היא דוגמה מצוינת לפעילות לטווח קרוב. עכשיו, הפתרון האידיאלי זה בעצם החזרת יכולת המיקוד הטבעית של העין על ידי העדשות שנקראות עדשות אקומודטיביות. אבל לצערנו, נכון להיום, הן נמצאות בשלבי פיתוח שונים ואינן זמינות. עדשות אבל שכן זמינות לנו הן העדשות המולטיפוקליות. עדשות אלה מאפשרות ראייה חדה במספר מוקדים, ויכולות להפחית את התלות במשקפיים לאחר ניתוח הקטרקט. העדשה התוכנית המולטיפוקלית היא מתוכננת כך שהיא מספקת בו זמנית ראייה לכל טווחי הראייה, כך שהמוח מוצא באופן טבעי ואוטומטי את המיקוד המתאים. העדשות הסטנדרטיות והמולטיפוקליות, שתיהן מושתלות דרך חתך זעיר, הן בטוחות באותה מידה ואין כל הבדל בניתוח עצמו. אבל ההבדל הוא בכל זאת שהעדשה המולטיפוקלית מפחיתה את התלות במשקפיים ומאפשרת לבצע את מרבית הפעילויות היומיומיות שלנו בצורה נוחה. צריך לזכור שבתנאים מסוימים אבל, כמו קריאה ממושכת, למרבית האנשים עדיין יהיה אבל קל יותר לקרוא עם משקפיים. חשוב לדעת שלעדשות המולטיפוקליות יש מספר חסרונות. לדוגמה, ירידה בניגודיות שיכולה להתבטא בקושי בקריאה בתנאי תאורה חלשים. תופעת לוואי נוספת היא של עילות או טבעות סביב מקורות אור בלילה. מרבית המטופלים מתארים את זה כהפרעה קלה בעצם באיכות הראייה. העילות האלה לא מופיעות במהלך שעות היום, והן נחלשות בהדרגה ככל שהמוח שלנו מתרגל אליהן, וזאת בדומה לאופן שמוחנו חוסם בהדרגה את רעש הרקע שמגיע מהרחוב. העדשות האלה לא מתאימות אבל לכל אחד, והן לא תעבודנה היטב אם אתם סובלים מבעיות עיניים אחרות המערבות את הקרנית, הרשתית או את הצו הראייה. צריך לזכור שגם העדשות המולטיפוקליות וגם העדשות הסטנדרטיות יספקו חדות ראייה מצוינת עם משקפיים לאחר ניתוח הקטרקט, ובעצם ההבדל ביניהם יתבטא במידת התלות במשקפיים לאחר הניתוח. אז כפי שראיתם, העדשות המולטיפוקליות יכולות להפחית את התלות במשקפיים לאחר הניתוח,
אבל במחיר מסוים של ירידה באיכות הראייה. ואז נשאלת השאלה, בעצם האם קיים פתרון נוסף להפחתת התלות במשקפיים לאחר ניתוח הקטרקט? והתשובה היא כן. בהנחה ששתי עיניים בריאות, ניתן להשתיל עדשות סטנדרטיות, עין אחת לכוון למרחק, ואת העין השנייה לטווח ביניים, כך שההבדל בין העיניים לא יהיה גדול מדי, ומוחנו ידע לחבר באופן אוטומטי בין שתי התמונות. הפתרון הזה מפחית במידה ניכרת את התלות במשקפיים, אבל עדיין לאחר הניתוח יהיה צורך בהרכבת משקפי קריאה לטווח קרוב. אני חייב לציין שנכון להיום זהו הפתרון המועדף עליי באופן אישי. אבל אולי אחד העקרונות החשובים ביותר בניתוח הקטרקט המודרני הינו התאמה אישית של סוג וכוח העדשה התוכנית לכל מטופל, תוך כדי הבנת הצרכים היומיומיים והעדפות של כל אחד ואחת. ותמיד כדאי לזכור שחלק מהמטופלים עדיין יעדיפו להמשיך ולהרכיב משקפיים גם לאחר הניתוח, וזה בסדר גמור. חשוב לי לציין שכדי להגיע לתוצאות המצוינות אשר הצגנו לכם היום ולאפשר את מימוש החזון שלנו להתאמת עדשה באופן אישי לכל מטופל, יש צורך בעבודת צוות מקצועית ומאומצת, וכאן בעצם המקום לומר תודה רבה מכל הלב לצוות מחלקת העיניים בשערי צדק, אשר בזכותם הגשמת החזון הזה מתאפשרת מידי יום. תודה רבה על ההקשבה. אז תודה רבה לדוקטור אבולעפיה, תודה גם לפרופסור צדוק על ההרצאות. עכשיו אנחנו נעבור לחלק השאלות. מרצים תוכלו גם כן להשתתף בווידאו שלכם. ואני אשאל שאלה הראשונה שגולדי שואלת, אני אשאל דווקא, אני אתחיל איתך פרופסור צדוק, היא שואלת שמה עושים כשיש בעיה גם של הקרנית, ורופאים עדיין, לא רוצים עדיין לעשות ניתוח קטרקט, אם זה הוא לא מתקדם, מה הקשר קרנית וקטרקט? ישן מחלות עיניים שמתבטאות בהפרעה בקרנית, והקרנית היא חלק מה, כמו שהסברנו קודם, חלק מהמערכת של העדשות של העין. כלומר, אם הקרנית לא טובה, אז גם אם תעשה ניתוח קטרקט, סביר להניח שהשיפור בראייה לא יהיה מקסימלי. ואז צריך לשלב ניתוח של קרנית וקטרקט. שילובים כאלה של ניתוח של קרנית וקטרקט הם שילובים שהופכים את הניתוח למאתגר יותר, והתוצאות שלהן הן לא תוצאות מיידיות מבחינת איכות וחדות ראייה, כמו הניתוח קטרקט השגרתי. הרופא עיניים של הפונה צריך לי, בדרך כלל הוא מתייעץ עם מומחה קרנית, שמתעסק גם קרנית, גם קטרקט, על מנת לתת את הפתרון האידיאלי למטופל. אוקיי, תודה. נשאל עוד שאלה, שאלה האמת שגם של מלכה וגם ירון הן מאוד מאוד דומות, נשאל אותך דוקטור אבולעפיה, הם למעשה מדברים על, השאלה שלהם היא כוללת איך איכות הראייה במולטיפוקל, יש רופאים שלא ממליצים לדוגמה על מולטיפוקל, יש כאלה שממליצים על מולטיפוקל, ואז אם מסתכלים ברשת ורואים המון אזהרות על העניין הזה, על איך הוא רואים בלילה והסתייגויות לנהיגה, עילות וסיבורים. אז כן, לצערנו אין לנו עדיין פתרון מושלם. אין לנו את העדשה הקומודטיבית שאנחנו יכולים להשתיל אחר ניתוח הקטרקט, ובעצם לקבל עדשה מתפקדת כמו שהיינו צעירים. ולכן הכל, מדובר בהכל בפשרות. העדשות המולטיפוקליות, כמו שהסברתי בהרצאה שלי, יש להן תופעות לוואי, וזה נובע מכך שהשם הוא קצת מבלבל, זה לא כמו עדשת מולטיפוקל במשקפיים, שהעין שלנו זזה מלמטה למעלה ומסתכלת בחלקים אחרים של המשקף, העדשה מושתלת לתוך העין ונעה איתה. אז כדי לעשות עדשה מולטיפוקלית שמשתלת לתוך העין, משתמשים בטכנולוגיה שבעצם מפצלת את קרני האור לכמה מוקדים בו זמנית. ולטכנולוגיה הזאת יש מחיר. דבר ראשון שקורה זה שחלק מאנרגיית האור הולך לאיבוד, ואז יש לנו ירידה בניגודיות. זאת אומרת, אנחנו רואים פחות טוב באור המום. הדבר השני, בגלל שאנחנו רואים גם את המוקד לקרוב, בזמן שאנחנו מסתכלים לרחוק, יכולות להיווצר עילות בלילה סביב מקורות אור. עכשיו, זה דברים שצריך לדעת אותם, וכל מטופל צריך להחליט לעצמו האם הוא מוכן לשלם את המחיר הזה בשביל להפחית את התלות במשקפיים. אני, כמו שאמרתי, אישית מעדיף יותר את הפתרון של מונוויז'ן מתון, זאת אומרת שעין אחת מכוונים לרחוק,
עין שנייה לטווח ביניים, ועדיין צריך משקפי קריאה כשרוצים לבצע קריאה ממושכת. אוקיי, תודה. אני אעבור לשאלה של גולדי, שואלת על קטרק מולד, מתי צריך לנתח, האם צריך לחכות, ולמעשה היא חיברה גם כן עוד שאלה לאחר מכן, שהיא מרגישה שהיא צעירה, היא מתחת לגיל 30, היא מרגישה צורך במשקפי מולטיפוקל, כמו בפרסביופיה, בזוקן ראייה מלא, והאם יכול להיות שזה קשור לקטרק מולד? מי מכם? קטרקט מולד, יש כל מיני סוגים של קטרקט מולד, יש את הקטרקט המולד הנפוץ יותר, שזו מין איזושהי אחירות של העדשה בעין, לא יותר ממעט אחירות, ועם זה אפשר לחיות עד גיל מבוגר ואין בעיה. יש את הקטרקט המולד שהוא ממש בחלק האחורי של העדשה בעין, הקטרקט הזה כאשר האישון מתכווץ הוא מסתיר למעשה את שדה הראייה, והוא מוריד מאוד מחדות ואיכות הראייה. אם מדובר באחירות קלה של העדשה, בוודאי שאפשר להמתין עם זה, להרכיב משקפיים, עדשות מגע, ולהגיע לגיל המבוגר, ואז להחליט לגבי ניתוח. אם הקטרקט נמצא במרכז של העדשה, בחלק האחורי שלה, או בחלק המאוד קדמי שלה, וזה מפריע לראייה, אז כן, אפשר לנתח את זה גם. צריך לזכור שהניתוחים האלה, באנשים הצעירים הם מאתגרים יותר. צריך לזכור שלאחר הניתוח גם בדרך כלל יהיה צורך להרכיב משקפי קריאה, כמו שהסביר קודם דוקטור אבולאפי אחרי הניתוחים, ניתוחי הקטרקט אנחנו זקוקים למספר משקפיים מסוים לרחוק, כי זה לא הסרת משקפיים מדויקת, ואנחנו זקוקים לנזדקק למשקפי קריאה. אז אם זוכרים את זה, זה בהחלט ניתן לעשות. לגבי זה שהיא צריכה משקפיים מולטיפוקל בגיל צעיר, זה אני חושב התחום שלך אבי כאופטומטריסט מוביל, האנשים הצעירים שמגיעים וצריכים משקפיים, שם הבעיה היא כבר שונה, היא בעיה אופטית. כן, יכול להיות שבמקרה שלך, לדוגמה, אם את צריכה מולטיפוקל, לאו דווקא שהקטרקט הוא ממש זה שיפריע לעניין של ההתכווצות העדשה ולקבל את התוספת של ראייה מקרוב, יכול להיות שפשוט צריך קצת להגדיל את התמונה, ומשקפי מולטיפוקל יכולים קצת לעזור בנושא הזה. אוקיי, אנחנו נעבור על עוד שאלה, נשאל שאלה של, עוד שאלה של ירון, אני אפנה אותה אליך דוקטור אבולאפיה, הוא שואל לגבי על היצרנים של עדשות, בעיקר על מולטיפוקל, האם יש איזשהו הבדל ביניהם, או איזושהי תכונה ספציפית שדווקא כן אולי זה יכול להצליח, לדגש על היצרנים ואיכויות העדשות. כן, אז אוקיי, אז יש יצרנים רבים לעדשות התוכניות. אנחנו למשל בשערי צדק עובדים רק עם יצרנים שיש להם, כמעט רק עם יצרנים שיש להם FDA, זאת אומרת האישור האמריקאי, למרות שכל העדשות כמעט שמשתילים בארץ הן מצוינות. יש עדשות שיש להם, שהן לא מולטיפוקליות, שיש לא שלושה טווחים, אלא הן נקראות עם טווח ראייה מוגבר. זה עדשות שבעצם אפשר לראות איתן מרחוק, לטווח ביניים, ושוב עדיין צריך משקפי קריאה. יש להם, זה משהו, זה פתרון ביניים. זאת אומרת, יש להם את הטווח ראייה המוגבר, יש להם גם, אבל תופעות לוואי, פחות מהעדשות המולטיפוקליות. אוקיי, תודה. שאלה נוספת של דינה, היא מדברת, האם עובדים על שיפור ראייה במקרים של צלקת מקולרית בעקבות היפרדות רשתית, אמנם זה לא נושא של ניתוח הקטרקט, אבל האם תוכלו לתת כמה מילים על מה השיקולים של אנשים מטופלים עם מצבים כאלה ברשתית וניתוח הקטרקט שאמורים לעבור? באופן עקרוני, אנחנו כבר דיברנו על זה קודם, שהעין היא כמו מצלמה, והאור אמור ליפול בצורה חדה לרשתית, על מרכז הראייה. אם מרכז הראייה זה סרט הצילום, יש בו קטע שהוא פגום, או בלוח החיישנים במצלמה שלנו, יש חיישנים פגומים, אז יוצא תמונה שיש בה חסרים. הרעיון בלעשות ניתוח קטרקט באנשים עם פגיעה ברשתית, זה לפחות אתה מאפשר ליותר אור להיכנס לעין. כשנכנס יותר אור לעין, אז יש שיפור מסוים באיכות הראייה.
אתה משתמש למעשה לראייה, לא באזור המרכזי של חדות הראייה של 6-6, אלא אתה משתמש באזור היותר היקפי קצת, שהוא נותן חדות ראייה נמוכה יותר, אבל עדיין יכול לאפשר חדות ראייה כזו, שתאפשר למטופל להתנייד ולעשות את רוב הפעולות היומיומיות, כמובן שהחדות ראייה לא תהיה חדה, אבל זה מאפשר לו עצמאות. אוקיי. Okay. תודה, אני אעבור לשאלה של שמחה, היא שואלת לגבי מהם התסמינים של התחלת קטרק ביום יום, איך אפשר להרגיש את זה, והאם דעתכם צריך בהקדם לטפל בדברים כאלה, מתי עוברים ניתוח בכלל? אז תראה, התסמינים יכולים להיות החל מהתסמינים הכי פשוטים, שזה שינוי תחוף במספר המשקפיים, יכול להיות צנבורים בלילה, ראיית צבעים כדאויים, כפל ראייה אחד עיני, וכמובן תשטוש ראייה, זה הכי קלאסי. וקטרקט, כמו שפרופסור צדוק הראה במצגת שלו, זה בעצם ניתוח שנועד לשפר את איכות הראייה. אז ברגע שהמטופל מרגיש שאיכות הראייה שלו יורדת, זה הזמן לעשות ניתוח קטרקט. יכולים להיות מקרים שהם יותר נדירים, שהמטופל ירגיש שהכל בסדר והקטרקט מאוד מאוד מתקדם, ואז אנחנו נמליץ לעשות ניתוח, וזאת בכדי להימנע אחר כך מניתוח שמורכב יותר או מסובך יותר שיידרש בהמשך. אוקיי, תודה. שאלה של נדין, האם אפשר לחכות בין ניתוחי שתי העיניים אם אין צורך דחוף בעין השנייה, מה בקשר לזמן המתנה בין עין לעין? באופן עקרוני, ההמתנה בניתוחים בין עין לעין מאפשרת לנו שני דברים חשובים. אחד, להיות בטוחים שאין בעיה עם הניתוח של העין הראשונה לפני שניגשים לעין האחרת, והדבר הנוסף, לדייק יותר טוב את התוצאה הניתוחית של העין השנייה, על סמך התוצאה הניתוחית של העין הראשונה. לכן, אם אין איזושהי בעיה שמאוד מפריעה בזמן ההמתנה, כדאי להמתין קצת על מנת להגיע לתוצאה ניתוחית אופטית, כן? מדויקת יותר בעין השנייה. אם יש איזושהי בעיה, לדוגמה, מטופל שיש לו מספר משקפיים מאוד גבוה, קוצר ראייה מאוד גבוה, או רוחק ראייה מאוד גבוה, מספר מינוס מאוד גבוה, או מספר פלוס מאוד גבוה, אז התקופה בין הניתוחים היא תקופה בעייתית בשבילו, אז אפשר לקצר אותה לזמן הרבה יותר קצר, על מנת לשפר לו את איכות החיים. אפשרות אחרת, זה בין הניתוח של העין הראשונה לניתוח של העין השנייה, להרכיב עדשת מגע בעין הלא מנותחת. זה נכון וטוב למי שיודע להרכיב עדשות מגע. אוקיי, תודה. שאלה נוספת של ברטה, היא שואלת כמה זמן לאחר הניתוח יפסיק תופעה של כמו ענן משוטט בעין, היא צריכה למצמץ מספר פעמים עד שזה נעלם, האם זה נובע מעין יבשה? מה דעתכם? תופעה של ענן שעוברת במצמוץ זה קלאסי לעין יבשה, רבים מאיתנו סובלים מעין יבשה, וזה אפילו טיפה מחריף אחרי ניתוחי קטרקט, אז זה נשמע שזאת הבעיה כאן, אבל פרופסור צדוק הוא המומחה בתחום הזה. שני הדברים, אחד מה שאומר דוקטור אבולאפי לגבי העין היבשה זה דבר קלאסי ונכון, עוד לפני הניתוח אנשים מתלוננים, העניין העיקרי הוא שאנחנו כרופאי עיניים לא תמיד מייחסים חשיבות לתלונות של העין היבשה טרם ניתוח הקטרקט, ואז כל מה שקורה מיוחס לניתוח קטרקט. תופעה אחרת שיכולה לגרום לענן הזה זה הג'ל בעין, העין הוא כמו בלון, הבלון הזה מלא בג'ל בחלקו האחורי, לאחר הניתוח הקטרקט ובלי קשר לניתוח קטרקט עקב ההזדקנות שלנו, הג'ל הזה יכול לשוט בתוך העין וכשהוא שט אנחנו רואים ענן שזז מצד לצד, המוח מתרגל לזה וזה מפסיק להפריע. אוקיי, okay, תודה. שאלה נוספת, האם העדשה לאחר הניתוח המושתלת עלולה לאחר, ומה צריך לעשות בעניין של דינה? מה שקלאסי זה שלא העדשה מתאחרת, אלא השק שאנחנו משתילים לתוכו את העדשה. זה קורה באחוז די גדול של המטופלים, והמצב הזה, כמו שפרופסור צדוק הראה בהרצאה שלו, הטיפול הזה הוא מאוד פשוט, בעזרת לייזר, כמה דקות במרפאה, והדבר נפטר לתמיד.
יש מצבים נדירים שבהם העדשות עצמן יכולות להתאחר. זה קרה בסוג אחד של עדשות שהושתלו בארץ, עדשות בודדות. זה קרה, ואז היינו צריכים להחליף את העדשות במקרים האלה. תודה. שאלה של גיל, הוא שואל האם יש איזושהי משמעות כשמגיעים לניתוח הקטרקט למספר שבאים ממנו, האם יש עין אחת של מינוס פלוס, או אם יש בשתי עיניים מינוס, האם בשתי עיניים פלוס, מראש מה המשמעות של מספר המשקפיים לפני הניתוח? לקוצר ראייה או רוחק ראייה יש משמעות מבחינת האנטומיה, המבנה של העין. באנשים קצרי רואי, העין ארוכה מאוד, וכשהעין ארוכה אז יש להם יותר הפרעות טבעיות, בלי קשר לניתוח, עם הרשתית. יכולים להיות להם יותר אירועים של קרע והיפרדות רשתית, וזה בהשוואה לאנשים עם עיניים שהן קצרות יותר, או עיניים בגודל נורמלי. לכן הסיכון של קרע והיפרדות רשתית במטופלים עם קוצר ראייה גבוה, הוא יותר בהשוואה למטופלים שאין להם קוצר ראייה או שיש להם אורך עין נורמלי. המטופלים עם עין קצרה או רוחק ראייה, אבל מדובר בעין קצרה למדי, רוחק ראייה גבוה במספרים הגבוהים, הפלוסים הגבוהים, המטופלים האלה, הניתוח שלהם הוא מעט יותר בעייתי, מאחר ואתה עובד במרווחים צפופים יותר. רק שיהיה קצת מושג, כל מרווח העבודה של רופא העיניים בעת ניתוח הקטרקט הוא בערך מהקרנית עד סוף העדשה, אתה עובד בסביבות 7 מילימטר. זה האזור שאנחנו, יש לנו לעבוד בו, כשרוב העבודה מתבצעת בערך ב-3-4 מילימטר הקדמיים. אז אם יש מישהו שהעין שלו קטנה יותר, אז מרווחי העבודה הם קטנים יותר. לכן הניתוח הופך לקצת יותר מאתגר, אבל אין בעיה לעשות גם את זה. אוקיי, תודה. ואנחנו נעבור לשאלה האחרונה. האם העדשה המושתלת, צריך להחליף אותה במשך החיים? מה בקשר למשך החיים? האם אני צריך לחזור על הניתוח, להחליף עדשות מדי פעם, מדי כמה שנים? אז התשובה היא לא, העדשות האלה אמורות להחזיק לכל החיים. מה שאמרנו, האחירות היא בדרך כלל שקורית היא על הקופסית האחורית, ויש לזה טיפול קל מאוד ופשוט ויעיל בעזרת לייזר. קרה מקרה אחד שהייתה חברה מסוימת, אנחנו לא משתמשים בה באופן אישי ולא השתלנו את העדשות האלה, שהיו עדשות בודדות שהתאחרו, חברה אירופאית, והיה צריך להחליף את העדשות, אבל בעיקרון, לא מחליפים את העדשות האלה והן נשארות לכל החיים בהן. אבי, תרשה לי לשאול שאלה שאני חושב הרבה אנשים שואלים ואתה לא העלית אותה ואתה כאופטומטריסט תענה עליה אולי, זה מתי להתאים משקפיים לאחר ניתוח קטרקט? אוקיי, בקשר לזה אפשר גם כן להתאים את המשקפיים במידה ויש לכם באמת צורך בזה, אפילו כבר שבועיים מהניתוח. עד חודש ימים זה זמן סביר, וכמובן בקצב ההחלמה של העין, כשאתם עושים את הביקורות, במידה והרופא מראה, אומר לכם שיש לכם מהלך החלמה תקין, אפשר אפילו כבר לאחר שבועיים להתקדם להתאמה של משקפיים. אז תודה רבה, אני אסכם את זה, תודה רבה לדוקטור אבו לפה ולפרופסור צדוק, באמת תודה רבה על השיתוף הידע שלכם, לקהל הרחב, זה לא מובן מאליו, אני רוצה להודות לכם גם כן באופן אישי על הפעולה הזאת, ותודה רבה לכל הצופים, שלכם ערב טוב. ערב טוב, תודה רבה.